טוב, בעת לקיחת משכנתה, איך אנחנו עושים את זה? קודם כל בוחרים תמהיל. הבנו מה התמהיל שאנחנו רוצים? פגז, מתחילים להסתובב בבנקים. אני יודע שיש לכם קומבינות, נכון? תמיד יש לנו קומבינות, כל אחד פה, אנחנו חיים במדינת הקומבינות, כולנו קומבנים, וכל אחד מאיתנו יש לו את הדודה הזו שאחותה, הבת שלה, הכלבה שלה שירתה בעוקץ יחד עם היועצת בבנק. תמיד יש איזשהו קשר כזה, אבל זה לא רלוונטי. אתם לא מסתפקים בהצעה אחת. עוברים בין כמה בנקים. דיברתי עם חמי על משכנתה מתישהו, והוא אמר לי, מה הסיפור? אני לא מבין בכמה צריך את ההרצאה שלך. צריך משכנתה, אתה הולך לסניף שלך, הם מכירים אותך, נותנים לך את ההרצאה הכי טובה. לא בדיוק, זה לא בדיוק עובד ככה. הם יכולים לתת לך הצעה פצצתית. הם יכולים לתת לך הצעה בשיטת המצליח. ולניסיוני המועט מכל ההרצאות האלו, שיטת המצליח תופסת די חזק. אז אנחנו לא מסתפקים בהצעה אחת, אנחנו עוברים בין כמה בנקים, ואנחנו בעצם עושים תחרות ביניהם. Don't hate the player, hate the game. אנחנו עושים מקח ריביות, אנחנו עוברים בין בנקים וממנפים הצעה כנגד הצעה. אנחנו יכולים להמציא הצעות, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, אפשר להסתכל באינטרנט, לראות איזה הצעות אנשים מקבלים ולהגיד זה מה שקיבלתי, תן לי הצעה בסגנון הזה. שוב, לניסיוני, מה שקורה ברוב הפעמים, ברוב הבנקים נכון להיום, זו שיטת המצליח, בעצם נותנים לך איזושהי הצעה ומקווים שתיקח אותה. גיליתי גם שהרבה מאוד אנשים עובדים ככה, פשוט מקבלים את ההצעה ולוקחים כי הם חושבים, לא יודע, ששושי נתנה הצעה טובה כי יש לה עיניים יפות, או לך יש עיניים יפות, למישהו יש עיניים יפות. וההצעה הזאת היא לאו דווקא הצעת הסגירה, ולכן אנחנו צריכים להתמקח ולנסות לקבל את הריביות הכי טובות, ושימו לב, כי זה אולי לא אינטואיטיבי, אבל ההפרש בין 3% ל-2.9% זה הפרש גדול. זה רק 0.1%, אבל זה יכול להסתכם להרבה מאוד כסף, ולכן אנחנו צריכים לקבל את הריביות הכי טובות. אנחנו צריכים לבוא באמת ללקיחת המשכנתה, עם כל התותחים להפעיל את כל מה שאפשר. אתם יכולים לבוא לבנק ולהגיד לו, תשמע, בנק, החלום שלי זה לפתוח חשבון עובר ושב בבנק הפועלים, תן לי הצעה טובה, אולי אני גם אעביר את חשבון ההשקעות. סבבה? הבנקים רואים אותנו בתור לקוחות, והם רוצים שאנחנו נבחר בהם. וככל שיש לנו יותר אמצעי מינוף, ככה הבנק יותר ירצה אותנו ויכול לתת לנו ריביות טובות יותר. מי שמשתמש בשירותים של יועץ, לא להתעצל. לא להתעצל. ללכת לבד לבנק ולבדוק שאתם לא מקבלים תנאים טובים יותר. אני כבר שמעתי על מספיק מקרים כאלו של אנשים שלקחו שירותים של יועץ, אבל בסוף קיבלו תנאים טובים יותר בעצמם. אני יודע ששילמתם כסף ליועץ, ואני יודע שבא לכם לא לעשות כלום כי כבר שילמתם כסף, אבל זה החיים שלכם ל-30 שנים הקרובות, תשקיעו את האקסטרה אפורט הזה. ביטוח משכנתה. הביטוח הזה זה בעצם מפוצל לביטוח חיים, שהכוונה היא שאם חלילה קורה משהו, אז מישהו משלם לבנק, וביטוח מבנה, שאם חלילה קורה למבנה משהו, מישהו משלם לבנק. אנחנו חייבים לעשות את הביטוח הזה, אבל אנחנו לא חייבים לעשות את זה בבנק. עכשיו גם זה נסכם להרבה כסף. אז לא חותמים על אוטומט, הרבה פעמים אוהבים להחתים אתכם על חוזה כזה במשכנתה, בוא תחתום פה, תיקח את הביטוח? לא. עושים סקר שוק, סוגרים עם ההצעה שהכי מתאימה לנו. הערכת שמאי. הבנק דורש הערכת שמאי. למה הוא לא סומך עלינו? תחשבו על המצב הבא שבעצם אני עכשיו ניגש לבנק ואני אומר לו, תשמע, בנק, מצאתי דירה שאתה לא מבין איזו דירה. חדר ברוטשילד, 12 מטר רבוע, שרוקלחת, משהו לפנים. אתה יכול כאילו לישון, אתה יכול לרחוץ כלים, לעשות פיפי, הכל באותו מקום. וגולת הכותרת, הדירה הזאת עולה רק 4 מיליון שקלים. עכשיו, לי יש בכיס 1,000,000, אני צריך ממך 3 מיליון שקלים. אז הבנק יכול לומר, תשמע אור, אתה נראה לי בחור אמין, והדירה באמת נשמעת מדהים, אבל איך אני יודע שהיא באמת שווה 4 מיליון שקלים? אני לא יכול לתת לך כזה סכום כסף
בלי לקבל אינדיקציה שזה באמת השווי שלה, ולכן הוא שולח את השמאי. מתוך הערכת השמאי, הבנק יאפשר לנו לקחת מימון, עד 75%. במקרה של הדירה הזאת, נניח והשמאי בא לדירה, הוא יכול לומר, תשמע, הדירה באמת פצצה, זה כאילו אשר הוקלחת במצב נהדר, אבל הדירה שווה רק 2 מיליון שקלים. אם זה המצב, הבנק יוכל להלוות לנו רק 1.5 מיליון. 75% מתוך הערכת השמאי. הבנק יספק עד 75% מהערכת השמאי, או מסכום החוזה, הנמוך מביניהם. זאת אומרת שאם השמאי היה חוזר עבור הדירה של אשר הוקלחת, ואומר, וואו, זו דירה מטורפת, היא שווה 6 מיליון שקלים, הבנק עדיין היה מאפשר לנו 75% רק מתוך הסכום בחוזה, 4 מיליון שקלים. הבנק מסבסד את השמאי. העלות של השמאי היא יחסית זניחה, כמה מאות שקלים בודדים. אבל עדיין ניתן לבצע שמאות פרטית, ופה אני יכול לתת לכם את ההמלצה האישית שלי בתור אדם פרטי, שמאות פרטית לחלוטין יכולה להצדיק את המחיר שלה, ההפרש בין שמאות פרטית לשמאות מסובסדת הוא בדרך כלל לא מאוד מאוד גדול, אבל אפשר לחסוך המון עוגמת נפש. שמאי פרטי, כל עוד במחיר הגיוני, נראה לי שזה משהו שווה, במיוחד בעסקה של מיליוני שקלים. אחוז מימון בהמשך להערכת השמאי, זה בעצם החלק היחסי של המשכנתה מתוך סך התשלומים. לדוגמה, משכנתה של 800,000 ש"ח, דירה עולה 1,600,000, אז אחוז המימון הוא 50%. ככל שאחוז המימון נמוך יותר, הריביות משתפרות. העסקה בעצם היא עסקה סולידית יותר עבור הבנק, נותן לו תנאים טובים יותר. בנוסף, יש בדרך כלל מדרגות מימון. המדרגות האלה יכולות להיות באזור ה-45% ו-60%, אבל זה יכול להשתנות. תבדקו עם הבנק שלכם, תשאלו מהן מדרגות המימון. אם יש מדרגת מימון, כדאי לנו לנסות להיות מתחת למדרגה. נניח ואנחנו זקוקים ל-62% מימון מהבנק, כדאי לנו לנסות לצמצם ולקחת 59% מימון. ייתכן שהריבית תשתפר מאוד. תבדקו את זה. דחיית החזרים, גרייס ובוליט. מה קורה אם אני רוצה לרכוש דירה, ויש לי דירה משלי, ועוד כמה זמן אני אמכור אותה, אבל עדיין לא מכרתי אותה? מה אני עושה עם זה? יש שתי שיטות. השיטה הראשונה, שיטת גרייס, שהיא בעצם, תן לי את הכסף עכשיו, ואני אתחיל לשלם את המשכנתה אחר כך. זו שיטה שטובה למצב בו אני רוצה לקחת משכנתה היום, לשריין את התנאים, לקבל כסף, אבל אני רוצה להתחיל להחזיר את ההחזר מאוחר יותר, לדוגמה, אם אני גר בשכירות. השיטה השנייה, בולית, או לפעמים קוראים לה בלון, זה תן לי את הכסף עכשיו, ואני אחזיר לך אותו אחר כך במכה אחת. לדוגמה, אני יודע שנפתחים לי, לא יודע, 200,000 שקלים עוד שנתיים. אני יכול לקחת הלוואת בלון ולהחזיר את זה במכה אחת עוד שנתיים. זה יכול להתאים גם במצבים של מחירת נכס. לדוגמה, יש לי נכס ששווה 1.5 מיליון, ואני רוצה לקנות דירה בשווי של 2.5 מיליון, אז אני יכול לקחת הלוואת בלון של 1.5 מיליון ולחסל אותה במכה אחת שאני רוכש את הנכס. צריך אבל לשים לב, בהלוואות האלו, בולית וגרייס, אנחנו משלמים רק את הריבית במהלך התקופה שלהם, מה שאומר שהקרן לא מצטמצמת. לדוגמה, לקחתי הלוואה, לקחתי משכנתה של 1.5 מיליון שקלים, ולקחתי תקופת גרייס של שנה, במהלך השנה הזו אני אשלם אך ורק ריבית, ולאחר שנה אני אהיה חייב לבנק 1.5 מיליון שקלים. ומה שיקרה זה שגם לאחר התקופה הזאת, שאני אתחיל לשלם את המשכנתה, במקום לפרוס אותה על 15 שנה, היא נפרסת עכשיו על 14 שנה. ולכן ההחזר שלי יהיה קצת יותר גבוה. הקרן לא מצטמצמת במהלך תקופת הזמן. שאלות.